אז שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון של מלאכי וליעד. הפעם ליעד לא הצטרף אליי כי בדיוק יצא שבת, אז בואו נתחיל לשחק. כמו שראיתם אני קרוב מאוד להשיג את גס. סליחה קצרתי באמצע, אז אף שלי בוא להיכנס ולהחליט בקטע של שונה תחרות. אבל עדיין רואים אותו כי הוא אף שלי. אוקיי, זכיתי מקום שלישי, ותכתבו לי בתגובות איזה עוד משחקים תרצו. כמובן שאני מוריד את זה. איזה משחק תכתבו לי, אני מוריד, ואם יש לי אז אני משחק. ואם יש פה צופים של הערוץ הקודם שלי, כנראה שאתם זוכרים את הסרטוני מודים במיינקראפט שהייתי עושה, ואתם בטח זוכרים שיש לי את המשחק דרגון בול לג'נדס, שזה גם משחקים אהובים עליי לטלפון. אני חושבת את השרי ולורי, שמי שלא יודע מתחילים. אם לא שמתם לב יש והצטרפתי על זה. עכשיו זכיתי מקום רביעי. לדעתי לארי ולורי הוא בראולר טוב, בגלל שאין לו כל כך בעיה של לתקוף דרך קירות. הוא פשוט תוקף מעל הקירות. כמו שאתם רואים אני קרוב כל כך לפתוח את גס. ואם אתם תסתכלו, נחכה רגע שהסרטון הזה ייגמר. לא סרטון הזה שלו, ונסתובב. חכו. בואו נרד כאן לגס, ואתם תוכלו לראות פה שהוא משלב אצבעות. קוקי פופר מפוצץ את כל האורחות שלא נאספו, הוא
מסב 1000 נזק לגיל סמוכים. מחליף נשמות. גס מאבד 5% ברוט, אבל מרוויח מיידית 100% רוח. תתעלמו ממה שהיה פה עכשיו. זה פשוט חבר שלי. יאללה, זה המשחק האחרון. אני כמובן אתייעץ עם ליד אם אפשר לעלות את זה. ואז נראה אם אפשר. ואם כן, אתם תצפו בערוץ ונראה לי תענו. שלום. בני. פעם ראשונה שמורתי שמואלי שאני איתו בזוג. אז יאללה, מקווה שנהנתם מהסרטון. את הסרטון הבא שלי אני אעלה, לא יודע, נראה לי מחר. אז יאללה ביי.